לפני כ-10,000 שנים התחיל האדם לעסוק בחקלאות. מהפכה חקלאית זאת הייתה נקודת מפנה בהיסטוריה שלנו, שאפשרה לאנשים להשתקע במקום אחד, לבנות וליצור. בקצרה, החקלאות אפשרה את קיומה של התרבות. היום, כ-40% מהשטח של כדור הארץ הוא אדמה מעובדת. מסביב לעולם, מהוות אדמות חקלאיות אלה חלק מבעיה גלובלית שכולנו מתמודדים איתה. בעתיד, איך נוכל לספק לכל פרט מהאוכלוסייה ההולכת וגדלה תזונה בריאה? השגת מטרה זו מחייבת לא פחות ממהפכה חקלאית שנייה. המהפכה החקלאית הראשונה התאפיינה בהתרחבות וניצול. אספקת מזון לאנושות על חשבון היערות, חיות הבר והמים, ועל הדרך הפרת האיזון של האקלים. אסור לתת לזה להתרחש פעם נוספת. חקלאות צריכה אקלים יציב, עם עונות ודפוסי מזג אוויר צפויים. משמעות הדבר שאנחנו לא יכולים להמשיך בהרחבת האדמות החקלאיות, מפני שפעולה זו תערער את התנאים הסביבתיים שמאפשרים את החקלאות מלכתחילה. במקום זאת, המהפכה החקלאית הבאה תצטרך להגדיל את התפוקה של האדמות החקלאיות הקיימות לטווח הארוך. ובאותו זמן, להגן על המגוון הביולוגי, לחסוך במים ולהפחית את זיהום האוויר ופליטות גזי חממה. אז איך ייראו חוות העתיד? רחפן זה הוא חלק מצי שמשגיח על הגידולים למטה. ייתכן שחווה תראה לא מאורגנת, אבל בפועל זה הינדוס מעודן של השימוש בקרקע שמשלב יבולים ובעלי חיים עם בתי גידול פראיים. שיטות החקלאות הקונבנציונליות פינו שטחים גדולים של קרקע והשתמשו בהם לגידול יבול יחיד. תהליך שגרם להשמדת חיות הבר ופליטת כמויות גדולות של גזי חממה. מטרתה של הגישה החדשה היא לתקן את הנזק הזה. בינתיים, כשהם מסתובבים בין היבולים, צוותים של רובוטי שטח מפזרים דשן במינונים ממוקדים. בתוך האדמה, מאות חיישנים אוספים נתונים אודות החומרים המזינים וכמויות המים. מידע זה מפחית את ההשקעה המיותרת ומלמד את החקלאים איפה הם צריכים לספק כמויות גדולות יותר של דשן ואיפה פחות, במקום לגרום לזיהום הסביבה בגלל ריסוס הדשן על פני השטח כולו. אבל חוות העתיד לא יהיו אך ורק חיישנים ורובוטים. טכנולוגיות אלה מיועדות לעזור לנו לייצר מזון בדרך שתטיב עם הסביבה, במקום לפעול נגדה, בכך שהן מתייחסות לניואנסים של מערכות אקולוגיות מקומיות. שיטות חקלאות חסכוניות יותר משרתות בדיוק אותן מטרות, והן נגישות הרבה יותר עבור חקלאים רבים. למען האמת, שיטות רבות כאלה כבר מיושמות בימינו, והן אמורות להיות בעלות השפעה הולכת וגוברת ככל שיותר חקלאים מאמצים אותן. בקוסטה ריקה, החקלאים שילבו את הקרקעות החקלאיות עם בית הגידול הטרופי בהצלחה כה רבה, כך שהם תרמו בצורה משמעותית להכפלת שטח היערות במדינה. דבר זה מספק אוכל ובית גידול לחיות הבר, כמו גם האבקה טבעית והדברת מזיקים מהעופות והחרקים שנמשכים לחוות האלה. יצירת מזון ובו בזמן שימור כדור הארץ. בארצות הברית, חוואים מגדלים בקר על אדמות מרעה של צמחים ממינים מקומיים, ובכך מייצרים מקור חלבון יקר ערך באמצעות שיטות ייצור, האוגרות פחמן ומגנות על המגוון הביולוגי. בבנגלדש, קמבודיה ונפאל, גישות חדשות לגידול אורז יכולות בעתיד להפחית את פליטת גז החממה בצורה דרמטית. אורז הוא מזון בסיסי עבור 3 מיליארד בני אדם. הוא מהווה מקור פרנסה עיקרי עבור מיליוני משקי בית. יותר מ-90% מכלל האורז גדל בשדות מוצפים, שצורכים כמויות גדולות של מים ופולטים 11% מכמות גז המתן בכל שנה. המהווה 1-2% מהכמות הכוללת של גזי החממה הנפלטת ברחבי העולם. על ידי ניסוי עם זני אורז חדשים, הפחתת ההשקיה ואימוץ דרכי שתילת זרעים שצורכות פחות כוח עבודה, הצליחו החוואים במדינות אלה להגדיל את רווחיהם ואת תנובת היבולים שלהם, ובאותה העת להפחית את פליטת גזי החממה. בזמביה, ארגונים רבים משקיעים בשיטות מקומיות מיוחדות לשיפור התנובה של היבולים, להפחית את אובדן שטחי היער ולשפר את פרנסתם של החקלאים המקומיים. מאמצים אלה צפויים להגדיל את תפוקת היבולים בכמעט רבע במשך כמה עשרות השנים הבאות.
אם משלבים אותם עם שיטות למניעת קריטת יערות באזור, יהיה ניתן להפוך את המדינה לסקטור חקלאי עמיד ממוקד אקלים. ובהודו, שם עד 40% מכמות המזון הנקצר הולכת לאיבוד או מבוזבזת בגלל תשתית לקויה, החקלאים התחילו להשתמש בקפסולות תחסון בקירור המופעלות על ידי אנרגיה סולארית, המסייעות לאלפי חקלאים כפריים לשמור את היבול שלהם ולהיות חלק בר קיימה משרשרת האספקה. אנחנו נצטרך את כל השיטות האלה, מהטכנולוגיות ביותר עד החסכוניות ביותר, על מנת לחולל מהפכה בחקלאות. התערבויות טכנולוגיות מיועדות להעצים גישות חקלאיות ממוקדות אקלים ושימור, והיצרנים הגדולים יצטרכו להשקיע ביישומן של טכנולוגיות אלו. בינתיים אנחנו חייבים להרחיב את הנגישות לשיטות החסכוניות למען החקלאים העובדים בהיקפים קטנים יותר. חזון זה של חקלאות עתידית ידרוש גם שינוי עולמי, לקראת תפריט צמחוני יותר, והפחתות ענקיות באובדן ובזבוז מזון. שינויים אלה יפחיתו את הלחץ המופעל על האדמה, ויאפשרו לחקלאים לנצל את המשאבים העומדים לרשותם בצורה יעילה יותר. אם נייעל את ייצור המזון, הן ביבשה והן בים, נוכל לספק מזון לכלל האנושות במסגרת התנאים הסביבתיים של כדור הארץ, אבל דווח הטעות קטן מאוד. וידרש שיתוף פעולה ותיאום עולמי חסר תקדים בעניין האדמות החקלאיות שברשותנו היום. אם למדתם משהו מהסרטון הזה, שתפו אותו עם מישהו. הסקרנות מדבקת.